שלום חברים, כאן דניאל מגיק ביי. היום יש לי פה את הרחפן החדש, האקסקופטר יותר נכון, יש לו 6 להבים של FQ777. רחפן נראה מעולה, קטנצ'יק, נראה טוב. הדגם שלו זה 126C, יש לו גם מצלמה. המצלמה נראית אחלה, והיא גם לפי הסרטון שאני אראה לכם בסוף הסרט הזה, אתם תראו שהיא באמת אחלה. יש לי פה גם עוד כמה אווזים שאו שהם יאהבו את הסקירה וישתתפו או שהם יהרסו לי אותה. בכל מקרה, מה היתרונות של הרחפן הזה? קודם כל יש לו 6 מנועים, שזה יותר טוב או פחות טוב מ4 דעות חלוקות. לפעמים זה יותר טוב ברוח, יותר יציב, לפעמים זה פשוט סתם מיותר. במקרה של הרחפן הזה הוא מאוד יציב, אני יכול להגיד לכם. יש היום רוח ואני מקווה שנצליח להעיף אותו. אני יודע שאני כל סרטון מתלונן על הרוח, אבל אין מה לעשות, באמת יש רוח במקום הזה וננסה להתמודד עם זה. בכל מקרה, היתרונות של הרחפן: מאוד קל להוציא את הסוללה, אתם רואים? זה לא, אפילו אין פה בורג, היא ממש יוצאת בקלות. כמו שאתם רואים, נכנסת פה למסילה שלה והחיבור שלה הוא פה. יש פה חיבור קטן, נכנס בצפתם, יכולים להטעין את הסוללה מפה. דרך אגב, טיפ קטן, אתם יכולים לגזור את הפירוט של הכפתורים של השלט ולהדביק מאחורה, זה מאוד עוזר. מאחורה יש לכם כבל קטן של טעינה, אתם יכולים להטעין את הרחפן ישירות מהשלט, מהסוללות של השלט. לא צריך מחשב בשביל זה, למרות שמקבלים גם כבל USB, אז אין בעיה. מה שעוד אתם מקבלים זה 6 פרופלו עם ספר ועוד שתי כאלה הלבשות לג'ויסטיק, שיהיה יותר נוח להעיף, אני פחות אוהב את זה. בכל מקרה, השלט, כמו שאתם רואים, הוא שלט גדול. זה נוח ביד, אבל האמת שהוא ממש גדול, יש פה גם מקום לרחפן עצמו. אבל הוא לא נכנס יחד עם המגן הזה, הוא לא נכנס יחד עם המגן, אתם צריכים להוציא את המגן, ואני אישית כל הזמן עם המגן, אז פשוט זה לא רלוונטי מבחינתי. החסרונות: קודם כל אין לו מקש כיבוי, אין לו מתג הפעלה וכיבוי, הוא פשוט כל הזמן מחובה עד שאתם מחברים את החוט לכאן, ועכשיו הוא נדלק. חבל שלא עשו לו איזה כפתור כיבוי, אבל אני מאמין שזה, הם רצו פשוט לחסוך קצת במקום. בסדר גמור, לא כזה קריטי. אני יותר אוהב את היתרון שאפשר להחליף סוללות בקלות, זה סוללות זולות, זמינות. אני גם אשים לכם קישור. את הרחפן הזה קניתי מגיק ביינג, מאוד ממליץ לכם, הגיע ממש מהר, שלחו אותו מהר. הוא עולה בסביבות $30, שזה אחלה לרחפן כזה, כי הוא באמת באמת נותן ביצועים טובים, לא פחות מרחפנים גדולים שהיו לי. בואו נתחיל ואני אראה לכם קצת איך הוא עף. אני מדליק את השלט, אני אשים אותו. קצת קשה לו עם הרוח, אבל אני מנסה לייצב אותו. הרוח ממש חזקה. לא קל להעיף רחפן כזה קטן בכזאת רוח. בואו נפעיל את המצלמה קצת. עכשיו אני מצלם וידאו. קטן ששכחתי להגיד, אומנם יש לנו רחפן הזה מצלמה, אבל אין לו FPV, הוא לא משדר ישירות לטלפון, אבל מה, יש לו פה כרטיס זיכרון במקום ממש נוח, לחיצה קטנה והכרטיס יוצא. הכרטיס עצמו הגיע איתו, זה כרטיס מיקרו SD קטן, הגיע כרטיס של 2 ג'יגה בייט וגם מתאם ל-USB כדי להוציא את התמונות. אז איך בעצם יודעים אם מה הרחפן מצלם, ואם הוא מצלם וידאו או תמונות? קודם כל יש לכם פה 5 כפתורים בצד ימין, האמצעי זה הכפתור של הצילום. אם אתם רואים פה את האורות אדום וכחול, לחיצה בודדת תגרום לאורות להבהב, זה אומר שהרחפן צילם תמונה בודדת.
אם אתם רוצים להפעיל את הוידאו, לחיצה ארוכה. רגע, לא לחצתי טוב. ואתם רואים שהאור הכחול מעבב, זה אומר שכרגע הרחפן מצלם וידאו. עוד לחיצה ארוכה, תפסיק את הוידאו והרחפן יחזור למצב רגיל. עף לי פרופלו אחד, מזל שיש לנו ספייר. בוא נשים אותו אחד חדש. לשים פרופלו זה הכי קל בעולם, מוציאים אחד חדש מהשקית, דוחפים אותו לפה, וזהו, לא צריך לעשות שום דבר מיוחד. טוב, הרחפן נתקע לי על העץ, שזה בסה לגמרי, הוא ממש גבוה, אין לי מושג איך אני הולך להוריד אותו עכשיו, ויכול להיות שזאת תהיה סוף הסקירה. ברוח טובה זאת, אחלה רחפן, חבל שאני טייס גרוע. אני הייתי דניאל מגיקביי, מקווה שנהנתם מהסרטון ותיזהרו מעצים. מה שאתם רואים עכשיו זה בעצם מהמצלמה של הרחפן. אני חייב להגיד, זה אחד הרחפנים עם המצלמה, במיוחד בגודל הזה, אחד המצלמות הכי טובות שראיתי ברחפן בגודל כזה. מצלמה מצוינת, אין לי את כל התמונות לצערי, היה לי תמונות ממש יפות שעכשיו תקועות על העץ יחד עם הרחפן. חבל, אבל המצלמה מצוינת.